אנחנו כאן בצומת ראם, שזה נקרא שערי אברהם. אנחנו בעצם המשתלה היחידה שהיא כולה כשרה. זאת אומרת, כל מה שבניתי פה, כל האירוע הזה, הוא אך ורק עצים שמורכבים לפי ההלכה. חשוב להבין שהעצים בעצם כולם עוברים הרכבה לצורך החוזק שלהם, לצורך כל מיני שיקולים חקלאיים כאלה ואחרים, וזה מביא לידי זה שההרכבות של העצים הם לא לפי ההלכה. אנחנו מרכיבים רק בהיתר, אוקיי? זה לא שאנחנו לא מרכיבים. אחד הדברים ששמתי לי ממש חזק בתחילת הדרך זה לא לרדת באיכות. האיכות שלי היא המקסימלית שניתן להשיג. אין לי שום קיצורי דרך. אני עובד על מקסימום איכות של עצי פרי, שגם יהיו כשרים וגם יהיו איכותיים וגם טעימים, וזהו, ומשיח יבוא בזכות זה. חשוב לי להדגיש שבעצם החוסר ידיעה הזה של כולם בעצם נוצר, היות ואת הפרי מותר לאכול. את הפרי של עץ שמורכב באיסור מותר לאכול, בשונה מעורלה, שעורלה היא אסורה באכילה, פה הפרי מותר, לכן זה כמעט לא יוצא לנו לפגוש, אלא אם אני חקלאי או אני שותל עץ בגינה. היות והיום הרבה אנשים רוצים עצי פרי בגינה, זה כבר, אנשים מאוד מאוד התעוררו לנושא, אנשים כבר בנו בתים ורוצים לטעת עצים, אז לי מאוד חשוב באופן אישי להדגיש את זה שהעצים, בו אנחנו מיישבים את ארץ ישראל, נוסעים, הולכים לכל מיני מקומות, שיהיה עצים טובים, איכותיים, כשרים. אני לקחתי את זה כפרויקט לעילוי נשמת סבא שלי, יחיאל פישל קירשנבאום מהאתרוגים, מוכר, והחלטתי שאני עושה את כל העצים מורכבים מין במינם, לפי מה שהתורה מבקשת. מבחינתי זה לא חומרה, זה בסיס הלכתי לכל עם ישראל שרוצה ליישב את ארץ ישראל, רוצה עצים כשרים. הגענו פה לארץ ישראל אחרי הרבה שנות גלות, ואנחנו רוצים באמת, יש הרבה אמרות והרבה אנשים אומרים לי בוא ניטע עצים, בוא ניטע עצים. ואנשים מחול מתקשרים בוא ניטע עצים, אז אני אומר רגע, אנחנו כבר רוצים לטעת עצים בארץ ישראל, לפחות שיהיו כמו שצריך, כמו שהשם רוצה. כי כתוב בגמרא שזה תפלה, זה דבר שהוא מאוס, כשהוא מורכב בכיליים, שהוא מורכב לא נכון. במיוחד לכבוד ט"ו בשבט, שהרבה אנשים מתעוררים לטעת עצים, אז אני רוצה להציע להם עצים שהם גם מאוד מאוד כשרים, גם מאוד מאוד איכותיים, וגם יש להם שנות עורלה להרבה אנשים שממשיכים לספור ממני. זאת אומרת, קיימים פה שנות עורלה לכל עץ ועץ, יש לו תעודת זהות, הוא יכול לקבל עץ שהוא כבר אחרי שנות עורלה, לנוהגים ככה. כיליים זה דבר שהוא מכחש מעשה בראשית, הוא בעצם, אנחנו יותר חכמים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו חושבים שהבריאה שהוא עשה יכולה לעבור כל מיני שיפורים ותיקונים, ואנחנו מייצרים בריאות חדשות. וזה ממש כתוב את זה ברמב"ן ובספר החינוך, שזה מכחש מעשה בראשית. במורה נבוכים, מי שרוצה, בהמון מקורות זה מופיע, זה ממש מצווה דאורייתא. אז אנחנו כבר פה ובאנו לפה אחרי חורבנות גדולים, אנחנו רוצים לבנות, בואו נבנה את זה הכי טוב שיש, ונרקוד לט"ו בשבט. וזה באמת לא רק לקנות עצים ושתילים, זה באמת לבוא למקום ולקחת הפסקה מעמולת היום, לראות מקום שהוא כולו אקולוגי, יש פה אגם אקולוגי, יש לנו דבורים, יש לנו שמן זית שאנחנו עושים פה במקום. בכלל המקום הוא מהמם כשלעצמו, אנחנו לא מרססים, אין פה שום כימיקלים, כל הבריכה היא טבעית, כל הצמחייה סביב העצים היא טבעית, לא מרססים, יש פה תרנגולים וביצים שאפשר לקחת. בקיצור, מי שבא לו ככה קצת להתרענן עם הילדים, בואו בשמחה, אנחנו פתוחים. וצריך להבין באמת שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא נתן לנו עולם כזה יפה ולתת את הדעת שלא לקלקל אותו. ולכן באמת המקום הזה שהוא אקולוגי, הוא מתחבר לי בדיוק לנושא של הכיליים, שניהם לדעתי. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא שהעולם יהיה גם יותר כשר וגם יותר יפה, ושהבריאה תשתבח לקראת בוא משיח בעזרת השם.